בלב ירושלים העתיקה נמצאת עיר דוד, אתר ארכיאולוגי שמספק גילויים מדהימים מדי שנה, אך תגלית מרתקת שנחשפה לאחרונה עשויה לשנות את כל מה שחשבנו שידענו על אחד המקומות הקדושים ביותר בתנ"ך. כל הסיפור מתחיל עם חשיפתו של מקדש אבן עתיק ויוצא דופן במורדות המזרחיים של עיר דוד. האם אנחנו באמת יודעים היכן נמצאת בית אל? אם נביט במפה, נמצא את בית אל המודרנית מצפון לירושלים, ליד הכפר הערבי ביתין. באמצע המאה ה-19 קישר הארכיאולוג הנודע אדוארד רובינסון בין הכפר ובין בית אל התנ"כית. רובינסון גילה את המיקום באמצעות כתבים מהמאה הרביעית לספירה, לפיהם בית אל ממוקמת 12 מילים רומיים מצפון לירושלים, וכמובן לפי הדמיון בשם. אבל מקריאה פשוטה של הפסוקים בתנ"ך זה לא בדיוק מסתדר. יעקב בורח לחרן מפני עשיו אחיו, הוא עוצר לישון וחולם חלום. בחלומו מופיע סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כאשר יעקב מתעורר, הוא מקים מצבה וכורת ברית עם אלוקים. הוא קורא למקום בית אל, כלומר בית האלוקים. לאחר עשרות שנים חוזר יעקב לבית אל, לשם הוא מקבל באופן רשמי את השם ישראל. רבים מפרשני התנ"ך שמנסים להסביר את המסלול שעשה יעקב ואת השיפוע של הסולם, מגיעים אף הם למסקנה כי בית אל המזוהה עם יעקב אינה מצפון לירושלים, אלא בתוך ירושלים, על הר המוריה. ייתכן שהיו כמה ערים שנקראו בית אל, אבל היכן נמצאת בית אל של יעקב? האם מצפון לירושלים או כאן, על הר המוריה? ממצאים יוצא דופן שהתגלו בעיר דוד על מורדות הצלע המזרחית של הר המוריה, עשויים להיות המפתח לפתרון התעלומה, ואולי אפילו לפתרון תעלומה גדולה עוד יותר. בשטח C של החפירות בעיר דוד התגלה קומפלקס של מקדש אבן, ובו 4 חדרים בעלי מאפיינים ייחודיים לפולחן. הממצאים כוללים בית בד קטן להפקת שמן זית טהור, מכתש לדגנים, מצבה מורמת מעט עם תעלה לנוזלים, ומקום לשחיטה ולהכנה של קורבנות ותעלת מים. מאפיינים אלו שונים מהותית משל מקדשים פגניים שאנו מכירים, שפונים לכיוון השמש. מקום פולחן מונותאיסטי בעל מאפיינים דומים למקומות כאלה שמוזכרים בתנ"ך, הוא דבר יוצא דופן. מה שהופך את הגילוי לחריג עוד יותר, הוא התיארוך של שכבת הסלע ותעלת המים. זרעי חיטה וחומר אורגני שהשתמרו תחת שכבה של אפר, קצת מעל שכבת הסלע ובתעלת המים, עברו תיארוך פחמן 14 ותוארכו לתקופת הברונזה התיכונה, בין השנים 1605 ל-1510 לפני הספירה. במילים אחרות, המצבה הזו והמזבח אינן מתקופת הברזל, תקופתו של דוד המלך, אפילו לא מתקופת יהושע. הפעם האחרונה שעשו שימוש במצבה הזו היה בתקופת יעקב אבינו. אז של מי הייתה המצבה? עיון בפסוקים בספר בראשית שמתייחסים לעיר שלם, היא ירושלים, יוכל לתת לנו תובנות נוספות. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון, ויברכהו ויאמר ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ, וברוך אל עליון אשר מיגן צריך בידיך ויתן לו מעשר מכל. מודלים מתקדמים שנבנו על בסיס התיארוך מראים לנו גרף פעילות שמתאים לכתוב במקרא. קל להגיע למסקנה שמלכי צדק השתמש במקדש האבן, ולאחריו האבות, כולל יעקב, שהקים בו מצבה וקרא לה בית אל. קל להבין מדוע היה המקום הזה חשוב ומרכזי עבור האבות, וכמובן מדוע החליט דוד המלך לכבוש אותו. אך הדבר רק מעלה שאלות נוספות. באופן תמוה ביותר, החפירות הארכיאולוגיות אינן מעידות על פעילות במקדש האבן לאחר מכן. לרבות בתקופת דוד המלך, אשר ניסה לפענח ביחד עם הנביאים, היכן צריך לבנות את בית המקדש הראשון. לבסוף הנביא גד מורה לו לבנות מזבח בראש הר המוריה, ושם נבנים בית המקדש הראשון והשני, שהופכים להיות המקום הקדוש ביותר לעם היהודי. כיצד ומתי עבד הקומפלקס הזה של מקדש האבן, ולא פחות תמוה, כיצד כנגד כל הסיכויים השתמרה מצבת אבן קטנה ושברירית במשך 3,500 שנה? כדי לענות על השאלה הזו, עלינו להבין את המבנה הטופוגרפי הייחודי של ההר ומורדותיו התלולים. הביטו אל קיר התמך המודרני והעצום הזה. קיר זה נבנה במטרה לבלום את כמויות האפר האדירות מליפול ולהיסחף ולכסות את אתר החפירות. הביטו גם אל חומות ההגנה העתיקות שנבנו כ1,000 שנים לאחר המקדש והמצבה.
במילים אחרות, לא צריך יותר מכמה שנים של הזנחה כדי שמקום כזה יתכסה לחלוטין ויובד. כאשר חזרו בני ישראל ממצרים לארץ ישראל לאחר כ-250 שנות גלות, הזיכרון של מקדש האבן ושל בית אל אבד. מקדש האבן בשלב הזה כבר היה מכוסה במפולת גבוהה יותר מאשר אדם שעומד על כתפי חברו. כל עוד המקדש והמצבה היו קבורים עמוק באדמה, המיקום של בית אל והמצבה הפכו להיות נחלת הדמיון. היה זה הערפל סביב המיקום של בית אל שאפשר למלך ירובעם, שמלך לאחר שלמה המלך, להכריז שבית אל נמצאת במקום אחר לחלוטין, מצפון לירושלים. שם בנה ירובעם מקדש עבודה זרה ופיצל את שבטי ישראל לממלכת שומרון הצפונית ולממלכת יהודה ושמעון. אבל אז, כ-200 שנים לאחר מכן, במאה השמינית לפני הספירה, קרה דבר שאף אחד לא ציפה לו. אנחנו מדברים עכשיו על השנים שבין מלכות עוזיהו ומלכות חזקיהו. יהודה וירושלים מאוימות באופן תדיר על ידי ממלכת ישראל, שקיבלה את חסותה של האימפריה האשורית. במהלך בניית חומת ההגנה על המורדות המזרחיים של עיר דוד, מגיעים הבונים לשכבת סלע, ושם נחשפים בפניהם מקדש האבן, המזבח והמצבה. תנסו לדמיין איזה גילוי מרעיש, איזה תזמון מאתגר. בפעם הראשונה מאז יעקב אבינו נמצאים בידי מלך יהודה לא רק הממצאים הפיזיים של יעקב, כלומר המזבח והמצבה, אלא גם המיקום של בית אל, של המקום שהוגדר בית אלוהים ושער השמיים. גילוי כזה יכול להיות מאוד נפיץ, בזמן שכל כך הרבה נתון בו על כפות המאזניים. האם צריך להציג לעם במצב השברירי והמסוכן שבו הוא נמצא את הממצאים שנעלמו במשך זמן כה רב? אולי כעת זה דווקא זמן להתמקד ביציבות ובשמירה על חייהם של תושבי ירושלים, ולשמור בסוד את דבר גילוי המקדש והמצבה לתקופה אחרת, ואולי אפילו לדור אחר שיוכל להתמודד איתו. מה אתם הייתם עושים לו הייתם בנעליים של מלך יהודה? כאשר הארכיאולוג אלי שוקון חשף את המצבה לראשונה בשנת 2010, הוא גילה שהמצבה העדינה כוסתה באדמה רכה בצורה זהירה מאוד, ובמטרה ברורה למנוע ממנה להינזק. המקדש ורצפת האבן כוסו באבנים ונקברו בין חומות ההגנה הרחבות. אלמלא המאמץ הכביר שנעשה כדי לשמר את המצבה ואת מקדש האבן, אין סיכוי שהיינו מוצאים אותם היום בשלמותם. 2700 שנה חלפו מאז, ולנו נותר רק להרהר בשאלה כבדת המשקל שעמדה בפני מלך יהודה, ואולי, רק אולי, יכול להיות שההחלטה שאותה הוא דחה באותם הימים, היא המשימה שהוא השאיר לדור שלנו לפתור.